תגיד להם שהם יתחנכו. תגיד להם שרין ביטון עושה סדרת חינוך. מי המלכה? תגיד להם שרין ביטון זה אחת המלכות. עכשיו תעוף לאתנה, תעוף. תעוף. לך תתעין עכשיו. וואי, איזה הורסת, הוא ירננה עלייך. אני אמרתי לך לא לדבר, נכון? אמרתי לך לא לדבר, נכון? תגיד לי מה, אתה חמור? אתה שומע מה אני מדברת? אלו! קקה בסלסלה! תדבר יפה לסטנדאפיסטית מספר 1.